ערב טוב לכולם. אנחנו שמחים לפתוח את ההרצאה הראשונה לסמסטר זה של המועדון האסטרונומי. כמה הודעות בבקשה לפני שנתחיל. יש לנו 4 הרצאות מתוכננות לסמסטר הקרוב. ההרצאה הבאה היא של פרופסור צבי מזה, והיא תינתן ב-27 למרץ. אתם מוזמנים להמשיך ולהתעדכן... נכון. אתם מוזמנים להמשיך ולהתעדכן באתר, ברשימת התפוצה או בפייסבוק. המרצה שלנו הערב הוא מר אילן מנוליס. מנוליס החל את דרכו כאסטרונום חובב לפני יותר מ-30 שנה, בעודו עובד כמנהל בחברות הייטק. בין היתר כיהן כיושב ראש האגודה הישראלית לאסטרונומיה ועסק בגילוי אסטרואידים קרובי ארץ. ב-1994 זכה להיות הישראלי הראשון שנקרא על שמו אסטרואיד. בשנת 2006 החליט להקדיש את עיקר זמנו לאסטרונומיה, הקים את מצפה הכוכבים של הטכנודה בגבעת אולגה ושימש כמנהלו במשך 3 שנים. כיום הוא משמש כמנהל מצפה הכוכבים על שם קרר במכון ויצמן למדע, אותו תכנן והקים. מנוליס מתמחה בהקמת מצפה כוכבים רובוטיים, ביניהם הטלסקופ הרובוטי המחקרי של מצפה הכוכבים ווייז של אוניברסיטת תל אביב. בנוסף, הוא פועל מזה עשורים להנגשת המדע לקהל הרחב בהרצאות, תצפיות ובהנחיית תלמידים וסטודנטים בפרויקטים שונים בנושא האסטרונומיה. בהרצאה הערב נשמע על התכנות של טיסה מאוישת למאדים בעתיד הקרוב ועל האתגרים שעומדים בפניה. ערב טוב, מקווה ששומעים אותי היטב. לפני 7 שנים בדיוק, חודש מרץ 2012, העברתי כאן הרצאה שכותרתה הייתה בריאות האדם בחלל, או מדוע לא נגיע בקרוב למאדים. כשהמארגנים הזמינו אצלי הרצאה ובחרנו בנושא הזה, אמרתי, שנייה אחת. את ההרצאה ההיא ניתן לראות מתי שרוצים באתר האינטרנט של המועדון האסטרונומי של אוניברסיטת תל אביב, ולכן אין טעם לחזור עליה, כי בכל זאת חלפו 7 שנים, וקרו דברים מאז, ולכן חטפנו לכם את ההרצאה, ומתחת לכותרת שנשארה אותו דבר, אנחנו רוצים היום לדבר על משהו שהוא טיפה המשך של אותה הרצאה המקורית, כך שמי שרוצה לראות את תוכן ההרצאה בריאות האדם בחלל, או מדוע לא נגיע בקרוב למאדים, מתבקש להביט או להציץ בה באינטרנט, היא כולה שם כל משך השעה של ההרצאה. על חלקים קטנים מההרצאה היא אני אחזור היום. ואני רוצה לטעון שיש לנו איזושהי בעיה. כולם יודעים ללא ספק שהמין האנושי נושא את פעמיו לכיוון מאדים. אין בכלל ספק בדבר. ונשאלת השאלה, איך, מדוע ולמה? אז הדבר הראשון שאני רוצה לומר או להראות לכם, איך יראו החיים על מאדים? כשיגיעו לשם אנשים, אז ברור לחלוטין שהם יצטרכו לגור במה שאנחנו מכנים בשם הביטת, זה אזור מחיה, בגלל התנאים המיוחדים של כוכב הלכת האדום, הם יצטרכו להיות מוגנים לחלוטין, ויצטרכו לספק לעצמם את תנאי המחיה באופן שאינו תלוי בפני השטח של כוכב הלכת. רק כדי להבהיר ולהסיר כל ספק, זהו ציור. זאת לא תמונה. אנחנו לא הקמנו הביטת על מאדים מעולם, ואנחנו, כפי שתראו בהמשך דבריי, קצת רחוקים מלעשות זאת. כדי לבצע סימולציה של החיים על פני מאדים, הוקמו על כדור הארץ הביטטים מהסוג הזה, שקראו להם הביטט או ביוספירה. 2 הוקמו בארצות הברית. 1 הוקם במדבר בנבדה, קראו לו Mars Society Desert Research Station, תחנת מחקר של המדבר במדינת יוטה שבארצות הברית, שדומה להפליא לאותו הביטט שבסופו של דבר אולי יקום על קרקע המאדים. והתחנה השנייה באזור קצת יותר קשה או פחות נגיש למין האנושי, בחוג הארקטי על אי נידח
בשם פלשליין מרס ארקטיק ריסרצ' סטיישן. התחנות הללו הן כאלו שכשאתם יוצאים מהן, אתם חייבים להתלבש, או יותר נכון, לעטות עליכן חליפות חלל, כדי לדמות את התנאים לאלו שיהיו לאנשים שיצאו מפני השטח, אל פני השטח של מאדים, כאשר הם יגורו בהביטת שעל פניו, ולמשל, ההביטת שנמצא בחוג הקוטב, לפעמים הוא בקיץ, האדמה מפשירה, בחורף, האזור מושלג לחלוטין, והתנאים שם קשים עד לבלי די. הנה לכם דוגמה לפני השטח, כיצד נראים פני השטח של האזור הארקטי הזה, כפי שאמרתי, זה צפונית לחוג הארקטי, אזור נגוס רוחות, תנאים קשים מאוד לאדם, וכשהם כבר יוצאים לטייל שם, אז הם יוצאים עם חליפות חלל מלאות ולעשות עבודה. והעבודה שהם עושים שם, או יותר נכון, אני חייב לומר, עשו שם. משום שאת התחנה של החוג הארקטי סגרו. וזה אולי נותן לנו איזו אינדיקציה לקראת המשך המפגש שלנו על מה שקורה עם כל התוכניות הללו. אז כשהם יוצאים כבר מהתחנה, הם לובשים חליפות חלל, על גבם מנצה גדול, והם עובדים. ומה הם עושים? הם חוקרים בנושא גיאולוגיה, הם חוקרים בנושא מים, איך מפיקים מים מסלעים או מאבנים שהם אוספים, ועוד ועוד, הם מתחזקים את ההביטט וכו' וכו'. אז תחנה אחת ממשיכה לעבוד, זאת שביוטה, התחנה השנייה נסגרה ב-2017, ובהמשך אנחנו נידרש לשאלה מדוע זה כך. גם בישראל יש תחנה כזאת. אולי לא שמעתם עליה, קוראים לה די-מרס. אני לא יודע אם היא עדיין פעילה, היא נמצאת במכתש רמון. כאן אתם רואים תמונות הדמיה של איך ההביטט הזה אמור לחכות את התנאים על פני המאדים, וזהו ההביטט שהוקם שם, זה צילום אמיתי, מכתש רמון, יש שם מבנה אחד כרגע, פאנלים סולאריים, גם האסטרונאוטים הישראלים, ואלה ישראלים, כשהם יוצאים בני השטח, הם בחליפות חלל, ופה אתם רואים שניים מהאסטרונאוטים כביכול. כל זה על קרקע כדור הארץ, וכל זה כדי לבדוק מה תנאי הקיום כאשר נגיע, כשנגיע למאדים. ומי שתרם תרומה מכרעת לתפיסה שכולנו מאמינים בה, שאוטוטו אנחנו מטיילים או נקים הביטטים כאלה למאדים, זה האדון הזה, אילון מאסק. אילון מאסק, שרק לפני שנתיים, ותבדקו את דבריי, רק לפני שנתיים הבטיח שב-2021, קרי בעוד שנתיים, הוא שולח אנשים למאדים. לא תשמעו את זה יותר ממנו. אפילו המכונית המפורסמת שהוא שיגר למאדים, גם היא דרך אגב, לא תגיע לשם, היא תגיע לחגורת האסטרואידים. אין לה יכולות הנעה עצמיות משלה, והיא משייטת לה בניחות אל עבר, מה? אל עבר חגורת האסטרואידים, לא לעבר מאדים. אז בואו נבדוק במה מדובר. ואני רוצה להקדיש פרק קטן, אבל מלא פרטים, לסוגיה מאוד מעניינת. אני טוען שכל הנושא הזה של הטיסה למאדים הוא בסופו של דבר עניין חברתי תרבותי. הוא לא מדעי בכלל. ואני רוצה לטעון, ואני אנסה להוכיח את דבריי, שהמין האנושי חייב אתגר מקדמת דנה, כל הזמן, מאז שהפכנו להיות תרבות מסודרת. כי ב-1960, אוכלוסיית האדם על כדור הארץ הגיעה ל-3 מיליארד. 3 מיליארד, כאשר אנחנו היינו 1 מיליארד בערך 90 שנה, סליחה, 110 שנה קודם לכן. 110 שנה לקח למין האנושי לעלות ממיליארד ל-3 מיליארד. שימו לב, בתוך 51 שנה אנחנו כבר 7 מיליארד. כאן כתוב שב-2025 נהיה 8 מיליארד. מה פתאום? אנחנו נהיה 8 מיליארד ב-2021. אנחנו, קצב ההתרבות של המין האנושי הוא פנומנלי. אז ב-1960 הגענו ל-3 מיליארד, ואנשים תפסו את הראש ואמרו, אוי ואבוי,
איך נקיים פה 3 מיליארד בני אדם על פני כדור הארץ? מאיפה נביא אוכל ל3 מיליארד? הצפיפות תהיה כל כך קשה שאנשים יגורו אחד על השני. ואז הגיע הרעיון הפנומנלי. 73% משטח המעטפת של כדור הארץ, אלו אוקיינוסים. אין לנו נוכחות בהם, למעט כמה צוללות צבאיות, אבל זה לא נקרא נוכחות. אז מה נעשה? פשוט מאוד. נגור מתחת לים. ואתם, חלקכם הגדול, לא זוכר את זה. אני באבונותיי עוד זוכר. העיתונים המדעיים היו מלאים בכתבות, תוכניות, המון פרטים שמתארים את החיים מתחת למים. איך נבנה ערים מתחת למים, איך נביא ציוד, איך נפיק חשמל ממי הים, המון פרטים. אני אראה לכם רק כאילוסטרציה את הציורים שליוו חלק מהכתבות האלה. כל מה שאתם רואים כאן, הדגים פה הם לא במקרה, זה לא דגים שהם טייסים, זה דגים אמיתיים במים, כי כל המבנים האלו הם מבנים תת-מימיים. וכך המין האנושי היה אמור לרדת אל מתחת לפני הים. להפיק מחצבים, להפיק משאבים, לקיים את המין האנושי במקום שהוא מהווה את רובו של שטח הפנים של כדור הארץ. כמה אנשים גרים היום מתחת לפני הים? אני אגיד לכם, קבוצה קטנה מאוד של אסטרונאוטים מועמדים, באיזה מבנה מיוחד שקיים מחוץ לחופי פלורידה, הם מגיעים שם, לשם, מתאמנים כסימולציה לחללית, וחוזרים בחזרה לפלורידה. קיצור, אפס. אף בן אדם לא חי היום מתחת לפני הים, כי זה לא ריאלי. אבל זה היה הרעיון, זה היה האתגר, והמין האנושי ראה פתרון ברור ומיידי לסכנה של התרבות בלתי ניתנת לשליטה של המין האנושי. ויכולתי להביא עוד ועוד תמונות של, או ציורים בעצם, לא תמונות, כי הם ציורים, של חיים מתחת לפני הים. כולנו זוכרים שב-1957 שוגר הלוויין הראשון, הרוסי, היה סובייטי, בשם ספוטניק 1, ולאחר מכן אנחנו פרצנו את עידן החלל. מהרגע שפרצנו את עידן החלל, הדמיון האנושי התחיל לפרוח. ונולד עידן המושבות בחלל. מתי הוא נולד? כשהאדם האחרון חזר מקרקע הירח. ואני אזכיר את הנושא של קרקע הירח. כי ברגע שעזב אחרון האסטרונאוטים ב-1972 את הירח, אז הדמיון האנושי התחיל לפרוח. מי שתרם לכך היה ג'רלד קיי אוניל, שב-1976 פרסם את הספר The High Frontier, הגבול העליון או הגבול הגבוה, ועל פיו המין האנושי יעזוב את כדור הארץ המזוהם, הצפוף, כל כך לא מסביר פנים, עם סכנות ומחלות ומה שתרצו, ויעבור לחלל. עכשיו אני עומד להציף אתכם בציורים, אני מדגיש ציורים של איך חשבו האנשים ירוע חיים במושבה בחלל. אני מקדים ואומר במאמר מוסגר, מספר הבעיות הטכניות והלוגיסטיות בשביל לקיים את תחנת החלל הבינלאומית, שזה הגוף היחידי היום שאפשר לקרוא לו מושבה בחלל, הוא כל כך אסטרונומי שאנחנו לא רואים איך ממשיכים את הקיום שלה אחרי שנת 2024. אבל נגיע לזה עוד מעט. אז בואו תראו, זה לקוח מסרט מאוד מפורסם. הרעיון הוא, קוראים לזה גלגל כבידה, הרעיון הוא שגלגל הכבידה מסתובב סביב צירו, נוצרים כוחות צנטריפוגליים שעוטפים הכל למעטפת. אני מדגיש, אלה איורים ולא צילומים, כי מעולם לא בנינו שום יחידה כזאת. אז פה רואים אותו בבנייה ליד כדור הארץ, והנה עוד ציור שלו בבנייה. ובתוכו, בגלל הכוחות שעודפים הכל לדפנות, אנחנו יכולים לבנות בתים, לטעת עצים. בהמשך, כשאנחנו נוכל לבנות גלגלי כבידה הרבה יותר גדולים, אל תשאלו אותי מתי, אין לי מושג, נוכל אפילו שיהיו שם נהרות ויערות, ובהמשך של ההמשך, בעוד מי יודע מתי, נוכל לבנות גלילי כבידה שיסתובבו סביב צירם, ואז נוכל ממש לעשות סימולציה של החיים על פני כדור הארץ, שבהם יהיו לנו שדות, אגמים, עננים לחוטים, בכמה מקומות בהיקף של גליל הכבידה. דרך אגב, אחד
התענוגות הגדולים ביותר בגליל כבידה כזה, זה ללכת לבריכת שחייה, אם היא ממוקמת בקצה של הגליל. מדוע? משום שאז המים נעדפים לדפנות, יש לכם בריכה שהיא 360 מעלות מסביבכם, אם אתם מתעייפים, אתם יכולים לעבור למרכז, לכאן שאין תחושה של כבידה, אין משקל, ואז אתם נחים שם, ולאן שלא תקפצו, זה יהיה בסדר גמור, כי אתם תקפצו לבריכה. אז זה תענוג שיהיה באותם גלילי כבידה, אבל אני יכול להמשיך עוד ועוד באין סוף איורים שמתארים מושבות בחלל. האמת הפשוטה היא, אין לנו שמץ של מושג איך עושים אותה. אין לנו. אנחנו עדיין, לצורך העניין טכנולוגית, אנחנו בחיתולים. אבל האיורים יפהפיים, כל זה לא על כדור הארץ דרך אגב. כל זה במושבות בחלל. כולל מושבות שנועדו במיוחד להפיק תוצרת חקלאית בחלל. שדות. שדות מרחפים, מפעלים, מה שאתם רוצים, הייתי יכול להמשיך ככה עד סוף הדורות עם תמונות כאלה, איורים כאלה. כי החזון הוא יפה מאוד. אז כפי שאמרתי, בדצמבר 1972 עזב אחרון האסטרונאוטים את הירח, ודרך אגב, אם כבר מזכירים את אותם אסטרונאוטים של תוכנית אפולו האמריקאית, כשאני שואל אנשים, בעיקר בני נוער, תיכוניסטים, כמה אנשים הלכו על קרקע הירח? אני מקבל תשובות של מאות. סך הכל הלכו על קרקע הירח 12 בני תמותה. זה הכל. בין השנים 1969 ל-1972. קרי, 47 שנים אף אדם לא הלך לירח. זה ככל הנראה עומד להשתנות, אבל נגיע לזה. אז בדצמבר 1972 הלך האדם האחרון על הירח, ומאז יש לנו אין סוף תוכניות. לחזור לשם. אני קורא לזה התנחלות על הירח. אז אני אראה לכם כמה שקפים שמתארים התנחלויות מהסוג הזה, שהדמיון חוגג, אז הנה תחנה אחת כזו על הירח, קצת מזכירה את דימרס הישראלי בתכנון, הכדור הארץ נמצא באופק, רכב הירח ליד תחנה גדולה שנמצאת כאן. אני יכול לומר לכם, תוך כדי שאני מציג לכם את האיורים הללו, שבנאסא, התחילו לדבר מחדש על התנחלות על הירח. התחילו לדבר על כך מחדש. מדוע? משום שהתברר לנאסא שהיא הייתה זו שדחפה את כל הנושא של הגעת המין האנושי למאדים, הסתבר שזה לא כל כך פיזיבילי. ולכן עכשיו הם לא קוראים לזה התוכנית של מאדים, אלא Moon to Mars Program. כלומר, קודם ננחת כאן, נקים התנחלות, נקים בסיס קבע, ולאחר מכן, נמשיך מכאן למאדים. אז הנה לכם עוד תוכנית יפה, או תוכניות יפות, שלאיש אין מושג מתי הן תתגשמנה. ועכשיו אנחנו מגיעים למאדים. יש תוכנית שעדיין נמצאת על הפרק, שנקראת טרפורמינג. טרפורמינג תורגם לעברית כהערצה עם א'. כלומר, להפוך את פני השטח של מאדים לדמויי ארץ. כלומר, לא רק שאנחנו בהתלהבות רבה, הורסים את האטמוספירה של כדור הארץ, בואו נעשה את זה גם למאדים. נהפוך אותו לכוכב לכת, מסביר פנים למין האנושי. ובכן, צריך להתחיל בדבר הבא. על מאדים היו מים. מאדים היה כוכב לכת שלא רק שהיו עליו מים, היו על פניו אוקיינוסים. ואין עליו יותר. אז בואו נכיר את מאדים. מי שדוחף את התוכנית, דחף, היום קצת פחות, את התוכנית של ההרצה, של הטרפורמינג, היה דוקטור רוברט זוברין, שהוא ניסה בכל כוח לגרום לכך שהמין האנושי יעשה משהו למאדים, תכף נראה מה. פה אתם רואים אותו ליד אחת מהתחנות של התחנה הארקטית, של הביטת דמוי מאדים. ובואו נכיר את מאדים, בואו נכיר את כוכב הלכת הזה, כי אנחנו מדבר עליו הרבה היום. אז אם בעוד על כדור הארץ, משך השנה הוא 365, דרך אגב, ורבע ימים, ולא כפי שמופיע פה, משך השנה של מאדים הוא 686 ימי ארץ. כמעט כפליים. הרדיוס של מאדים הוא לערך מחצית הרדיוס של כדור הארץ, והמסה שלו היא לערך עשירית זו של כדור הארץ, הוא הרבה יותר, הרבה פחות צפוף מכדור הארץ, ועל כן, הכבידה על פניו היא לערך 40% זו של כדור הארץ.
במילים אחרות, אם אתם רוצים לעבור דיאטה מהירה, תעברו למאדים, תשקלו שם 40% בלבד ממה שאתם שוקלים כאן. המרחק שלו יחד עם זאת, מהשמש הוא לערך 50% יותר מאשר המרחק של כדור הארץ. כלומר, כמות אנרגיית השמש שמגיעה לשם היא 44% בלבד מזו שמגיעה לכדור הארץ. מה שאומר שקר שם. כן, באמת, קר שם. כמה קר שם? נראה מיד. על זה אני אדלג. ובכן, אם הטמפרטורה הממוצעת על כדור הארץ היא 15 מעלות צלזיוס, הטמפרטורה הממוצעת על פני מאדים היא מינוס 55 מעלות צלזיוס. מינוס, זאת אנטרקטיקה, מדבר של אנטרקטיקה. זהו כוכב הלכת מאדים. אבל לא רק זאת. האטמוספירה שלו, תכף נדבר עליה, ממה היא מורכבת, אבל שימו לב, אם אצלנו האטמוספירה, כרגע כאן, שאנחנו יושבים פחות או יותר בגובה פני הים, פחות או יותר בטמפרטורה ממוצעת של 15 מעלות צלזיוס, על הכתפיים של כל אחד מאיתנו יושב עמוד אוויר שנמדד בלחץ אטמוספרי, שנקרא יחידה אטמוספרית אחת, בערך. על מאדים, הלחץ האטמוספרי הוא פחות מאחוז זה של כדור הארץ. אטמוספירה מאוד דלילה. וממה היא מורכבת? אז בואו נשווה. האטמוספירה שלנו, דרך אגב, האוויר שאתם נושמים, זה לא חמצן. רובו המכריע זה חנקן. למעלה מ-78% מהאוויר שאנחנו נושמים הוא חנקן. על מאדים, 2% לערך חנקן. הגז הבא בכמותו באטמוספירה שלנו, זהו חמצן. אז בעצם אפשר לומר שכל האטמוספירה שלנו זה חנקן וחמצן. כל היתר זה גזים שיוריים. על מאדים לעומת זאת, הגז העיקרי הוא פחמן דו-חמצני. אותו גז רעיל שאנחנו פולטים בתהליך הנשימה שלנו. כלומר, על מאדים אנחנו לא נוכל להסתובב כאילו אנחנו מסתובבים כאן על פני כדור הארץ. אין חנקן, כמעט ואין. 2% זה לא, זה כלום. אין חמצן, ואם אנחנו רוצים לנשום, אנחנו חייבים להיות בתוך חליפת חלל, ועל גבינו בלוני חמצן לצורך הנשימה שלנו. האם יש מים על מאדים היום? כן, יש מים על מאדים כיום, רק שהם חבויים מתחת לכיפת הקוטב. כיפת הקוטב של מאדים עשויה מפחמן דו-חמצני, מקרח של פחמן דו-חמצני, קרח יבש, ומתחתיה שכבה של קרח של מים, שאתם יכולים לראות כאן, כאשר מגיע הקיץ, יש נטייה של ציר הסיבוב של מאדים, ולכן יש קיץ וחורף בכל אחד ממחצי הכדור, כלומר ההמיספרות, אז הפחמן הדו-חמצני ממריא בקיץ, ומה שנותר זה קרח של מים, אבל אלה כמויות מזעריות. ובכן, מה קרה למאדים שפעם היו עליו מים, והיום אין. אין, יש טיפה בכתבים, יש קרח שנקרא פרמפרוסט, בעומק של מספר עשרות סנטימטר, מתחת לשכבת האדמה החיצונית, כפי הנראה המים חלחלו וקפאו. אבל למה אין עליו מים היום? מסיבה מאוד פשוטה, בגלל האטמוספירה. ולמה אין לו אטמוספירה מסבירת פנים למים? כי צריך להבין, נקודת הרתיחה של מים תלויה בלחץ האטמוספרי. כאן, פה, כשאנחנו בערך בלחץ אטמוספרי של יחידה אטמוספרית אחת, המים ירתחו בערך ב-100 מעלות. על האברסט, היכן שהלחץ האטמוספרי הרבה יותר נמוך, המים ירתחו ב-65 מעלות, לא ב-100. ועל מאדים, המים ירתחו, תקחו כוס מים, תחזיקו אותה ביד, בחוץ, למרות שזה מינוס 55 מעלות. בהינתן העובדה שהלחץ האטמוספרי הוא פחות, הוא קרוב ל-0, המים ירתחו מיד, יתעדו. ובכן, איך זה שאין על מאדים מים? כדי להבין זאת, עלינו להבין מה קורה בכדור הארץ. למה כאן יש אטמוספירה בתפיפות שלה ושם לא? אם נסתכל על כדור הארץ, אנחנו נראה שבמרכזו יש, בליבה, יש גלעין מתכות מוצק, בעיקר ברזל וניקל, אבל מתכות אחרות, שמסתובב בתוך גלעין מתכות נוזלי. התנועה הזאת מייצרת שדה אלקטרומגנטי באפקט שנקרא אפקט דינמו, וזה מה שמייצר את השדה המגנטי של כדור הארץ.
חברים יקרים, למאדים אין שדה מגנטי. היה לו ועבד. אין לנו תשובה עדיין מדוע. כל עוד היה לו שדה מגנטי, היו עליו מים על פני השטח, הייתה לו אטמוספירה. ברגע שהוא איבד את השדה המגנטי שלו, הוא איבד אותם. אז הנה כדור הארץ, יש לו שדה מגנטי, ואותו שטף חלקיקים שמגיע מהשמש, פוגע בשדה המגנטי ומוסט הצידה, אנחנו יכולים לחיות כאן בבטחה, על מאדים שאין לו שדה מגנטי, רוח השמש, אותו שטף חלקיקים, קרה מעליו במשך הזמן את השדה, את האטמוספירה, וכל מה שנותר זאת אטמוספירה מאוד דלילה, שמכילה מעט מאוד פחמן, דו-חמצני וגזים אחרים. אז הנה השדה המגנטי של כדור הארץ, והנה האין שדה מגנטי של המאדים, והמאדים איבד את מרבית האטמוספירה שלו. ברגע שהצפיפות של האטמוספירה פחתה, המים התנדפו, חלקם הגיע לכתבים, אבל כמות קטנה מאוד, וכך מאדים הפך להיות אותו מדבר צחיח שהוא היום. אז מה אומרת התוכנית של ההרצה? בואו נשים מסביב למאדים הרבה מאוד מראות, המראות תרוכזנה אל הכתבים, המים שבכתבים כתוצאה מהפגיעה של קרני השמש, המים יתנדפו, אז תתחיל שכבה של עננים שתוריד גשם, בעתיד נשלח לשם עיצים, לא יודע איך, נשתול את העיצים והעיצים יתחילו להמיר את הפחמן הדו-חמצני באטמוספירה לחמצן. במילים אחרות, ממאדים הצחיח היבש והמדברי של היום, אנחנו נקבל מאדים שדומה יותר לכדור הארץ מאשר לכל דבר אחר. אז הנה מאדים היום, מדבר קר וכפור, וזה מאדים לפי התוכנית של הטרפורמינג, של הערצת מאדים, להפוך אותו לאזור ישיב לבני אדם. ממדבר לאזור פורה. במילים אחרות, הרעיון הזה, שהוא רעיון נפלא, בואו ניקח כוכב לכת ונעשה עליו ניסיונות, כולנו מבינים שהוא לא ישים. לפחות לא בטווח נראה לעין. אבל יש קבוצה שעדיין דוחפת אותו, את הנושא של טרפורמינג, כי כפי שאני אבליט בהמשך, אנחנו צריכים אתגרים. אנחנו צריכים אתגרים. כגון האתגר הזה. בשנת 2011 הושבת צי המעבורות האמריקאי. הושבת. מבלי של אמריקאים תהיה דרך להוציא אסטרונאוטים לחלל. אנחנו נדבר על זה בהמשך. אבל אנחנו צריכים אתגר נאסה, על כל אלפי מהנדסיה ומדעניה, צריכה אתגר. אז כאן אתם רואים את המעבורות היכן שהם היום, במוזיאונים גדולים, שם הם שוכנות. אין יותר מעבורות שתסעות בחלל. אז מה היה האתגר שנאסה חלמה עליו? אסטרואיד אינישיאטיב. היוזמה ללכידת אסטרואיד בחלל והבאתו סמוך לכדור הארץ. זה היה האתגר של נאסה. כל המדענים והמהנדסים בנאסה עבדו על הפרויקט הזה. אחרי כן שינו את השם שלו, של הפרויקט, וקראו לו Asteroid Redirect Mission. ולא במקרה אתם רואים כאן, 2017 הייתי צריך לכתוב שם RIP, Rest in Peace. משום שב-2017 התוכנית הזאת בוטלה לחלוטין. כלומר, במשך 4 שנים בנאסה עמלו על הכנת תוכנית שמטרתה להביא אסטרואיד סמוך לכדור הארץ. מדוע אסטרואיד? כדי לחצוב מחצבים ממנו, כדי לכרות מכרה. האסטרואידים נטען בצדק שיש עליהם משאבים יקרים לכדור הארץ, בואו נביא אסטרואיד לכדור הארץ, נוכל כשהוא יהיה לידינו לשלוח אסטרונאוטים, לחקור אותו ולהתחיל לכרות מחצבים. אז אני אראה לכם תמונות של המשימה הזאת, שקראתי לה תפוס לך אסטרואיד, האסטרואיד המקורי שדובר עליו היה בערך בגודל של אצטדיון כדורגל. בהמשך הסתבר שזה לא פיזיבילי, מדובר על אסטרואיד הרבה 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 יותר קטן, שאותו נתפוס. אז כך הייתה אמורה המשימה להיראות, חללית ממריאה מכדור הארץ, פורסת, אין לי דרך אחרת לקרוא לזה מאשר שקית השפעה גדולה, עוטפת את האסטרואיד בשקית ההשפעה, הנה האסטרואיד, זאת השקית, לאחר מכן סוגרת את השקית, מפעילה את הרקטות שלה ומתחילה לטוס לכיוון כדור הארץ ואז מניחה את האסטרואיד ליד כדור הארץ. אוי ואבוי, התחילו מדענים להגיד, זה לא טוב,
מה יקרה אם האסטרואיד יונח בצורה כזו שהוא יסכן את הקיום שלנו, שמה הוא יתנגש בכדור הארץ. טוב, בסדר, התוכנית שונתה, אנחנו לא נציב את האסטרואיד ליד כדור הארץ, אלא ליד הירח. מקסימום הוא פוגש, יפגע בו, לא בנו. אז זה היה השלב הבא, וכאן אתם רואים ציור, כל אלה ציורים כמובן שלא יספק לאיש. פה אתם רואים ציור של אסטרונאוט אמריקאי חוקר את האסטרואיד הזה, שעדיין נמצא בתוך המעטפת שבה הביאו אותו, ותאמינו או לא, זה כבר צילום. בנו באחת מהמעבדות של נאסא, סלע ענקי שמדמה את אותו אסטרואיד שיובא לקרבת כדור הארץ, וכאן אתם רואים את הזרוע שהייתה אמורה להתקרב אליו ולחקור אותו, הנה הזרוע הזאת. במילים אחרות, נאסא השקיע משאבים אדירים, אדירים, במחקר או בניסיון להביא אסטרואיד, היום אף אחד לא מדבר על זה יותר. מדוע? כי אנחנו לא יודעים לעשות את זה. כי הבעיות הטכנולוגיות כל כך גדולות, שאיש לא חושב אפילו להביא אסטרואיד לקרבת הירח או לקרבת כדור הארץ. אז זה הרקע. היה חשוב לי שנבין שהמין האנושי מחפש כל הזמן אתגרים, וכשאין לו הוא ממציא. ועכשיו בואו נבדוק את מה הסיכוי שלנו להגיע באמת למאדים, להביא אנשים. אני לא מדבר על תוכניות רובוטיות. תוכניות רובוטיות מגיעות כל שנה עכשיו למאדים. כשאנחנו מדברים, נחתת בשם קוריוזיטי, עושה את דרכה בתוך מכתש שנקרא גייל קרייטר, לכיוון של הר שנמצא במרכז המכתש. היא מטפסת במורדות של ההר וחוקרת. היא נועדה בין היתר לא לגלות קיומם של מים בעבר על פני מאדים, את זה אנחנו כבר יודעים בוודאות מהמבצעים של Opportunity וSpirit, אלא היא נועדה לגלות האם היו חיים בעבר על פני מאדים. עד עתה היא לא גילתה. ובכן, רובוטים יכולים להגיע לשם ומגיעים לשם ללא עורף, אבל מה ההסתברות שהאדם יגיע לשם, בני אדם? אז נתחיל בשיקולי העלות. אני יודע שלא אוהבים לדבר על כך, אבל רק נזכיר את זה בקצרה. העלות של הטסת אדם למאדים, אדם, לא אחד כמובן, העלות כמעט בלתי אפשרית. מיד תראו את המספרים. אנחנו נתחיל לדבר קודם כל על תחנת החלל הבינלאומית. תחנת החלל הבינלאומית, שעוד מעט נראה, היא המיזם היקר ביותר שמין אנושי עשה אי פעם, טכנולוגיה אני מתכוון, אין הבטחה של אף מעצמה שמשתתפת היום במיזם הזה להמשיך לתמוך בו מעבר ל-2024. טראמפ כבר הודיע שהוא ימשוך את הכספים, הרוסים אמרו שהם ככל הנראה ילכו אחריו, ולא, אני לא אתפלא אם ב-2025 או 2026 נראה את תחנת החלל הבינלאומית צונחת בלהבות אל האוקיינוס השקט, אחד שבדרך כלל מסיימים את חייהם של לוויינים שיש לנו שליטה על המסלול שלהם. ובכן, בואו נראה את העלות. אז זאת תחנת החלל הבינלאומית. תחנת החלל הבינלאומית היא הגוף הגדול ביותר מעשה ידי אדם ששוגר אי פעם. היא עד כדי כך גדולה, בערך סדר גודל של מגרש כדורגל, שלא ניתן היה לבנות אותה בחלל. מעבורת החלל האמריקאית שאוטסה הייתה יוצאת כל פעם עם יחידה כזאת, שנקראת מודול, והאסטרונאוטים היו לובשים חליפות חלל, יוצאים ומרכיבים את התחנה חלק לחלק, לקח 19 שנה להקים אותה. משנת 2003 היא עובדת ללא הרף, ומשנת 2003 יושבים בה 6 אסטרונאוטים ללא הרף. כן, זה רק מראה לכם כמה המין האנושי מתעניין במבצעי החלל היום. כל כשעה וחצי התחנה עוברת באיזשהו מקום בשמיים שלנו, לפעמים לא, לפעמים כן, אף אחד לא יודע, אף אחד לא מתעניין, לאף אחד זה לא אכפת. 6 אנשים גרים שם, אלא שהם נמצאים שם כל אחד 4, 6 או 8 חודשים בלבד, ברצף. היו אסטרונאוטים שיצאו וחזרו, אבל הם נמצאים שם 4, 6 או 8 חודשים בלבד. נבין עוד מעט מדוע. עכשיו, קל מאוד לראות שלתחנה אין מקורות אנרגיה משל עצמה, ולכן היא זקוקה לפאנלים הסולריים הענקיים האלה, שממירים את אנרגיית השמש לחשמל, והם מזינים אותה. יתרה מזאת, מאחר והיא מקיפה את כדור הארץ, דרך אגב במהירות מאוד גבוהה, של 28,000 קילומטר בשעה. כלומר, היא מסיימת הקפה אחת סביב כדור הארץ בערך בשעה וחצי.
טיפה יותר. מאחר ומחצית זמנה היא מבלה בצד הלילה של כדור הארץ, כלומר בצילו של כדור הארץ, היא זקוקה לכמות כפולה של חשמל, להפיק חשמל, לאגור אותו במצבריה, כדי להשתמש באותו חשמל כשהיא נמצאת באזור שבו היא לא קולטת או לא רואה את קרני השמש. במאמר מוסגר, בתחנה עוגנות כל הזמן שתי סירות הצלה, שמטרתן להציל את האסטרונאוטים במידה ותפרוץ שריפה בתחנה, או במידה ותהיה סכנה של התנגשות של גוף זר בתחנת החלל הבינלאומית. אז דיברנו על עלויות. על פי מקורות שונים, העלות של תחנת החלל הבינלאומית, נכון ל-2015, להזכירכם, אנחנו ב-2019, הייתה 150 מיליארד דולר. היום זה כבר הרבה יותר גבוה. כל השיגורים של אסטרונאוטים משם, כל ההקמה שלה, שיגור מעבורות החלל. אם, אני יכול לומר לכם בוודאות, שאם המעצמות שמשתתפות במיזם הזה, היו יודעות שזאת תהיה העלות, מעולם התחנה לא הייתה מוקמת. איש לא שיער שזאת תהיה העלות של תחנת החלל הבינלאומית. ככל הנראה, זהו המיזם היקר ביותר של המין אנושי, הטכנולוגי בוודאי, שהמין אנושי יזם אי פעם. אנחנו לא יודעים כמה אלתר, כמה את החומה הסינית למשל, שנבנתה במשך מאות שנים על ידי עשרות אלפי בני אדם. קשה לנו לשקלל את זה. אבל טכנולוגית, לא היה מעולם מיזם כזה. כמה הוא יקר? המיזם הטכנולוגי הבא בעלותו, זהו מאיץ החלקיקים הגדול בז'נבה, של סרן. רק כדי שנבין, בעלות של תחנת החלל הבינלאומית, נכון, ל-2015, ניתן היה להקים 16 מאיצי חלקיקים כמו בג'נבה. 16. ולמה זה כל כך יקר? בגלל העלויות העצומות של תחזוקה, של שיגור, של כל מה שאתם רוצים שקרוב בזה. תראו, העלות של שהות של אסטרונאוט אחד בתחנה למשך שבוע, שווה למשקלו של אסטרונאוט בזהב. אם נאמר הוא שוקל 85 קילו, 85 קילו זהב. זאת עלות השהות שלו. ואתם חושבים שזה יקר? העלות המשוערת כרגע, משוערת, של תחנת, של טיסה מאוישת למאדים, היא בסדר גודל של 500 מיליארד דולר. פי שלוש לערך מהעלות של תחנת החלל הבינלאומית. אין לנו את הכסף הזה. פשוט אין. כל התקציבים של כל סוכניות החלל, של כל המדינות בעולם, יצטרכו להיות מוקדשים למטלה הזאת. אין לנו כרגע. אז הנה לכם, לפחות מבחינת עלות, בעיה. למה אני אומר את זה? למה אני אומר ש-500 מיליארד דולר זה הערכה, וזאת עוד הערכה קלה, קטנה. בואו ניקח את המקרה, לדוגמה, את המקרה של הג'יימס ווב ספייס טלסקופ. טלסקופ החלל האבל מזדקן. מה לעשות? הוא מזדקן. יש לו מכשירים ששומרים על היציבות שלו, שנקראים ג'ירוסקופים. היו לו שישה, הוא נותר עם שלושה. שלושה כשלו. הוא צריך שלושה כדי למקם את עצמו בחלל. הבא בתור, הג'ירוסקופ הבא שכושל, הרביעי, גמרנו. טלסקופ החלל האבל מושבת. טוב, הוא כבר שם 20 שנה. הוא עשה את העבודה שלו מעל ומעבר לגיל החיים שלו. ולכן, האמריקאים מתכננים זמן רב את המחליף שלו, שנקרא ג'יימס ווב ספייס טלסקופ. המראה שלו, של ההאבל, היא של 2.4 מטר. המראה של הג'יימס ווב ספייס טלסקופ תהיה 4.5 מטר. והוא יראה באורכי גל של אינפרה אדום, לא של אור נראה. אז בואו נראה דוגמה קלאסית של תכנון. פה לא מדובר בבני אדם, פה לא מדובר באסטרונאוטים, פה מדובר בחתיכת ציוד טכנולוגי. אז התכנון החל בשנת 1997, תאריך יעד לשיגור היה 2007, העלות מקורית שנאסא העריכה הייתה חצי מיליארד דולר. זה היה סדר גודל. ב-2006 נעשתה הערכה מחדש, יעד השיגור נדחה בשבע שנים, והעלות קפצה בבת אחת ל-4.5 מיליארד דולר. אתם חושבים שהוא שוגר ב-2014? ממש לא. בשנת 2011 נעשתה הערכה מחדש, תאריך היעד החדש לשיגור היה שנה שעברה, והעלות קפצה קצת ל-8.7 מיליארד דולר, שזה כבר פי 20 מאשר העלות המקורית. אתם חושבים שהוא שוגר ב-2018?
ממש לא. בשנת 2018 נעשתה הערכה מחדש, תאריך יעד חדש לשיגור 2021, 10 מיליארד דולר. הפרויקט הזה, שזה טלסקופ חללי, שוטה את התקציב של נאסא. פשוט שוטה אותו. המדענים כועסים על הפרויקט הזה, משום שהוא פשוט גומר את התקציבים של נאסא לאט לאט. מזמן נאסא הייתה צריכה להרים ידיים ולהגיד, סורי, לא הצלחנו. אבל לא, משום שהם השקיעו כל כך הרבה כסף, הם ממשיכים להשקיע, הם ממשיכים להסתבך עם הפרויקט הזה, והיום הוא כבר מוערך ב-10 מיליארד דולר. וזה טלסקופ. אין פה סכנה לבני אדם. יש לי עוד הרבה מה להגיד על זה, אבל נעזוב את זה כרגע. אז הבנו את שיקולי העלות. שיקולים פרקטיים. אני עומד להגיד כמה דברים, כמה וכמה דברים. קודם כל, משך הטיסה, הלוך וחזור, הוא בלתי אפשרי מבחינת החיים במיקרו-כבידה. נדבר על זה מיד. אני טוען שהשהות על פני מאדים בלתי אפשרית, עוד לא הזכרתי זאת ואני מזכיר את זה עכשיו, למאדים, בעצם הזכרתי את זה בעקיפין, מאחר ולמאדים אין מעטפת של שדה מגנטי, מגנטוספירה, אי אפשר להתקיים על פני השטח של מאדים. חייבים להגן על אסטרונאוטים מפני הקרינה הקוסמית והקרינה של חלקיקים טעונים שמגיעים מהשמש. אחרת, הם לא יחזרו מהמשימה הזאת. הם פשוט ימותו שם. ואנחנו נדבר גם על בעיית המים והתוצרת הטריה במהלך מסע ארוך כל כך ובמשך השהות על מאדים. אז איפה הבעיה? מדוע אני טוען שיש לנו בעיה בשהות ממושכת בחלל? או בטיסה למאדים. שימו לב, מה שאתם רואים כאן, זאת היא השמש שלנו, זה כדור הארץ, זהו מאדים. אני רוצה לתקן שתי טעויות שרואים בתרשים הזה. השמש שלנו לא כזו קטנה, למעשה השמש שלנו אלפי מונים יותר גדולה מכדור הארץ ומאדים גם יחד. ודבר שני, הם לא נמצאים במרחק נגיעת יד אחד מהשני. אנחנו נראה מיד שהם במרחק עצום בחלל, שני כוכבי הלכת הללו. מרחק עצום. מה עשינו כאן? צופפנו אותם, או את המסלולים שלהם, כדי להדגיש את העובדה שכדור הארץ שיוצג להלן בכחול, בגלל הצבע שלו, כדור הארץ מסיים הקפה אחת סביב השמש ב-365.25 ימים, ואילו מאדים מסיים הקפה אחת סביב השמש ב-686 ימי ארץ. כמעט כפליים. איך זה נראה? שימו לב, זהו מסלולו של כדור הארץ, זהו מסלולו של מאדים, ואתם יכולים לראות שבזמן שמאדים מסיים הקפה אחת סביב השמש, כדור הארץ סיים כמעט שתיים, אבל לא ממש. לא ממש שתיים, קרוב לשתיים. זה חשוב. איך זה חשוב? משום שכשאנחנו מציגים את כל הנתונים הגיאומטריים הללו למחשב, ושואלים מחשב, בהינתן הנתונים העדכניים של דלק כימי שמניע טילים והיכולות שלנו להניע חלליות בחלל, כמה זמן תיקח טיסה למאדים כאשר אנחנו משתדלים שהשיגור של האסטרונאוטים יהיה כאשר כדור הארץ ומאדים נמצאים קרוב ביותר בחלל זה לזה, שגם אז המרחק ביניהם הוא לערך, זה תלוי במסלולים האליפטיים שלהם, לערך 75 מיליון קילומטר כשהם אחד ליד השני. כשהם משני האיבריה של השמש, מעבר לעובדה שהשמש באמצע, המרחק גדל ל-375 מיליון קילומטר, וזה בלתי אפשרי מבחינת הטכנולוגיה שלנו. אז כשאנחנו רוצים לשגר אותם, שהם שניהם באותו צד של השמש, כמה זמן ייקח לשגר אותם, שהם ישהו מספר שבועות על הקרקע ולקלוט אותם בחזרה, התשובה היא שנתיים וחודשיים. שנתיים וחודשיים. זה פרק הזמן שייקח למשימת חלל כזו. בטכנולוגיה העכשווית. 26 חודשים. תגידו טוב, מה הבעיה? נמצא קבוצה של אנשים, ייפרדו מהמשפחות שלהם, יעלו על חללית, יטוסו למאדים ל-26 חודשים, יחזרו בשלום לכדור הארץ. איש מעולם לא שעה פרק זמן כזה בחלל. של 26 חודשים. האדם ששהה פרק זמן הכי ארוך, קוסמונאוט רוסי, סובייטי זה היה, בשם ולרי פוליאקוב, שעה בסך הכל שנה ושלושה חודשים, והוא חזר במצב קטסטרופלי. מדוע? משום ש
אל תתעלפו, זה הגרף היחידי שאתם עומדים לראות בכל המצגת הזו, והוא יותר פשוט ממה שנראה על פניו. כאן, על פני כדור הארץ, כל המדדים הגופניים שלנו משיקים לציר ה-X, לקו השחור הזה. אם חס וחלילה, חס וחלילה, למי מאיתנו, אחד מהמדדים הגופניים יחרוג מהקו השחור הזה שנקרא האופק הקליני, בלית ברירה יחכה לו אמבולנס כדי לקחת אותו לבית חולים, משום שאין דרך אחרת לטפל באנשים שהמדדים הגופניים שלהם חרגו באופן כזה. וכפי שאתם רואים כאן, אצל כל אחד מהאסטרונאוטים שיוצאים לחלל, שלושה מהמדדים הגופניים שלהם חורגים מהאופק הקליני. אלה הם הקו הצהוב שמבטא את מערכת העצבים, הקו הירוק שמבטא את מערכת הנוזלים והאלקטרוליטים, והקו האדום שמבטא את מערכת הלב ריאה. בערך חודש לאחר צאתם לחלל, כל מדד בקצב שלו, כל המדדים שלהם מתאזנים על משהו שנקרא Zero G Set Point. התנאים באפס כבידה. כל המדדים, למעט שניים, שהולכים ומוחרפים ככל שאתם שוהים יותר זמן בחלל. הראשון מבוטא על ידי הקו הכחול, שמבטא את ירידת מסת השרירים וצפיפות העצם שלכם, בלי הפסקה. והשני, על ידי הקו השחור המקווקו, שמבטא את כמויות הקרינה הנספגות בגופכם, כאשר אתם נמצאים מחוץ למעטפת המגנטוספירה של כדור הארץ. ולכן, זו הסיבה, אם תמעתם, מדוע אסור לאסטרונאוטים בתחנת החלל הבינלאומית היום לשהות שם יותר מאשר 8 חודשים ברצף. אם נמשיך את הקו הכחול עוד מעט, ומאחר והסקאלה הזאת היא בחודשים, אנחנו נראה שהקו הכחול, כלומר ירידת מסת השרירים וצפיפות העצם, מתכנס או פוגש את האופק הקליני בערך 10 חודשים. זו הסיבה שאסור לשהות בתחנה היום יותר מ8 חודשים. אבל רגע, אנחנו רוצים לשלוח אסטרונאוטים לתקופה של 2 חודשים, לא 10 חודשים. מה עושים? ובכן, עלינו לטפל בשתי הבעיות האלה, אם אנחנו רוצים לצאת לחלל, לא בשביל להגיע למאדים, אלא בשביל להגיע, על מנת להגיע אפילו לתחנת החלל הבינלאומית. אז מה אנחנו עושים היום? שמים פלסטר. אנחנו, האסטרונאוטים, לא אנחנו, האסטרונאוטים עושים כושר, ועושים כושר, ועושים כושר. תאמינו או לא, 3 עד 4 שעות מדי יום, 6 ימים בשבוע. כלומר, כמעט יממה בשבוע, הם הולכים על ההליכון הזה. אבל רגע, איך ההליכון יעבוד שם? אנחנו בתנאים של מיקרו כבידה, זאת אומרת, שום דבר לא נמשך כלפי מטה. ובכן, את הכוח הם לא מפעילים על הקרקע, כמו מי שהולך על ההליכון על כדור הארץ, אלא על הריתמות שגם מחזיקות אותם על ההליכונים, על ההליכון, וגם כנגדם הם מפעילים את הכוח. ולמרות שהם הולכים את כל את כל משך הזמן הזה על ההליכון, כשהם חוזרים לכדור הארץ, אחרי 4, 6 או 8 חודשים, כולם ללא יוצא מן הכלל מתלוננים, שהם סובלים מכאבים ברגליים, חולשה, כשהם מתחילים ללכת על כדור הארץ, למרות שהם נערכים לכך לכאורה, או עושים מה שצריך כדי לשמור על מסת השרירים וצפיפות העצם. אבל זה כשהם נמצאים בחלל 8 חודשים, 10 לכל היותר. מה יעשו האסטרונאוטים שלנו שטסים למאדים? ילכו 10 שעות ביממה על ההליכון, זה לא פרקטי. אין לנו פתרון כרגע. אין לנו, יש לנו פלסטר. אבל על המאדים יש כבידה. א', הכבידה למאדים היא לערך 40% זו של כדור הארץ, אבל ב', על המאדים הם ישהו מספר שבועות. כל משך הזמן של 26 חודשים בחלל, הם יהיו בתנאים של חוסר כבידה. או חוסר משקל, יותר נכון לומר את זה. הקרינה. הן מהחלל מגיעים חלקיקים טעונים, שהם למעשה גרעינים של אטומים שנזרקו כתוצאה מפיצוצי סופרנובה בגלקסיה, והן מהשמש שלנו, הן מהשמש שלנו, מגיע שטף מתמיד של חלקיקים שפוגעים בין היתר בכדור הארץ. אנחנו מכנים אותם באופן קולקטיבי רוח השמש, למרות שהם לא מזיזים עלים
על העצים. דרך אגב, אם לכדור הארץ לא הייתה תכונה אחת חשובה, וזו העובדה שהוא מגנט גדול בחלל, אם הוא לא היה מגנט גדול בחלל, אתם לא הייתם פה, ואני לא הייתי פה, ושום שיח לא יגדל כאן, ושום עץ. כדור הארץ היה סטרילי לחלוטין, בגלל שטף החלקיקים הטעונים הללו. החלקיקים הטעונים היו מעקרים את כדור הארץ. אז לנו יש כאן מזל, אבל האסטרונאוטים שיטוסו למאדים, מסכנים, אין להם את המזל הזה. כי הם יהיו חשופים 26 חודשים לשטף הקרינה שמגיע ממקורות שונים. עכשיו, דרך אגב, כפי שאתם יכולים לראות, קווי השדה המגנטי של כדור הארץ מביאים את החלקיקים הטעונים הללו, סמוך מאוד לכתבים של כדור הארץ, היכן שהם פוגשים בגובה של ערך 100 קילומטר את פרודות החנקן והחמצן, הם מייננים אותם, ואז אנחנו עדים לתופעה המריבה של הזוהר הצפוני והזוהר הדרומי. זה ההסבר לתופעה. בעצם אנחנו עדים כאן לאינטראקציה בין אותם חלקיקים טעונים שנפלטים מהשמש לבין האטמוספירה של כדור הארץ. איך אנחנו יודעים שיש בעיה? משום שבתחילת טיסות החלל היו לוויינים שעבדו, עבדו, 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 חדלו. לקח זמן עד שהבינו שכשחלקיק טעון שכזה חודר לתוך רכיב אלקטרוני, נאמר רכיב זיכרון, חודר את הדופן של החללית, חודר את המחשב, חודר את הרכיב, יוצא מכולם החוצה, הוא בכלל לא הרגיש שהוא עשה משהו, אבל הוא מייצר השראה חשמלית בתוך הרכיב, ואם זה היה רכיב זיכרון, הוא יכול לשנות ביט אחד מ-1 ל-0, או מ-0 ל-1, וגמרנו. בזה נגמר הרכיב. היום אנחנו יודעים לייצר רכיבים מוקשחים לתעשיית החלל. נעיין ערך בראשית. רכיבים מוקשחים שעמידים בקרינה. אבל יש משהו שאין לנו שמץ של מושג איך מגינים עליו. וזהו ה-DNA שלנו, הסליל הכפול. כפי שאתם יודעים, התאים שלנו מתחלקים ללא הרף, ויחד איתם הסליל הכפול מתחלק ומשתחזר בחזרה. בתהליך הזה קורות טעויות אקראיות, שאנחנו מכנים בשם מוטציות. מזלנו שבתאים שלנו יש אנזימים שתפקידם לתקן את הטעויות האקראיות האלה, שאם לא כן, הן עלולות להתפתח ברבות השנים לסרטן. ואנחנו יודעים היום שאם אסטרונאוטים ישהו 26 חודשים בחלל, בטיסה הלוך ושוב ממאדים, או שהם יחזרו מיתים, או שהם יחזרו חולים אנוש. כך שאם אתם מצפים, או מחפשים, סליחה, סיבה אחת מדוע לא נטוס בקרוב למאדים עד שלא נמצא לפתרון, זו הסיבה. ואיך אנחנו יודעים את זה? משום שבתחנת החלל הבינלאומית לקחו בובה, פרסו אותה לפרוסות, ושתלו גלאי קרינה בכל אחת מהפרוסות האלה. כל גלאי במרחק שונה מהאור כביכול של הבובה. הלבישו אותה בחליפת חלל, והוציאו אותה לפרק זמן של חצי שנה מחוץ לתחנת החלל הבינלאומית. חצי שנה ישבה בחוץ, אז הכניסו אותה בחזרה, בדקו את גלי הקרינה ונבהלו. משום שגם האסטרונאוטים שנמצאים היום בתחנת החלל הבינלאומית, קולטים כמויות קרינה מאוד מסוכנות. מדוע? משום שהתחנה אמנם נעה בחלקה בתוך קווי השדה המגנטי של כדור הארץ, אבל בחלקה לא. וכשהם מחוץ לקווי השדה המגנטי, הם חוטפים את הקרינה. הם מודעים לזה. הם יודעים את זה. כאן אתם יכולים לראות את כמויות הקרינה שיחטפו האסטרונאוטים שיטוסו למאדים. זה בסקאלה לוגריתמית, אז הכמות היא עצומה. עצומה. אז צריך לקחת את הנושא הזה בחשבון. אין לנו כרגע פתרונות. שאיש לא ישלה. אין לנו פתרונות לבעיה הזאת. יש לנו עוד בעיה שאני רק אזכיר אותה. קחו 5 אנשים או 6. שימו אותם לא בבית האח הגדול, שימו אותה בתוך קופסת נעליים, כי זה בערך יהיה הגודל של החללית. מה יקרה להם? מה יקרה להם? כדי לענות על השאלה הזאת, 6 רופאים מתנדבים, וואו, אז אני הייתי קצת יותר. 6 רופאים מתנדבים נכנסו לתוך הנגר גדול במוסקבה לפרק זמן של 1.5 שנה. 1.5 שנה הם ישבו בהנגר הזה, כשהם יצאו הם היו חיוורים לחלוטין,
הם לא ראו קרן שמש אחת במשך כל השנה וחצי, אבל, מה שלמדנו זה שזה בלתי אפשרי לקחת אנשים מבחינה מנטלית, לסגור אותם בתוך קופסה ולתת להם להיות פרק זמן כזה, בטח לא שנתיים וחודשיים. הבן אדם לא בנוי לזה. הרי זה לא מצב שבו אתם יכולים לפתוח את הדופן של החללית ולצאת החוצה כשנמאס לכם מבני הלוויה שלכם. אין מצב כזה, אתם תקועים. אתם תקועים בתוך הכוך הזה. כאן אתם רואים אותם במבנה, נאמר בסלון שלהם, רואים טלוויזיה. הסלון הזה הוא בערך פי ארבע יותר גדול מאשר אזור המגורים שיהיה בחללית, שתיקח אותם אולי למאדים יום אחד. במילים אחרות, אין לנו אפשרות. פה, אני לא אקריא את כל הרשימה, אתם רואים רשימה של תקלות נוספות שהתגלו במהלך בדיקות של אסטרונאוטים בתחנת החלל הבינלאומית. במילים אחרות, הבן אדם נועד לשבת על הקרקע של כדור הארץ. כאן נולדנו וכאן אנחנו חיים. אנחנו לא בנויים לחיים בחלל, כי הגוף שלנו לא עומד בדברים הללו. על מים אני אדלג ברשותכם, אני רוצה, אז מדוע לא? אמרנו שיקולי עלות, אמרנו שיקולים פרקטיים, שיקולי כדאיות. אין יכולת טכנולוגית למסע כזה בחלל, שהוא גם יתמוך באסטרונאוטים. רובוטים, קוריוזיטי כאלה, כמה שאתם רוצים. בני אדם עוד לא. רובוטים עושים את זה הרבה יותר טוב, או לא פחות טוב מאיתנו. האמת, גם אין הרבה תועלת מדעית. תועלת לאנושות, מה היא? אנחנו צריכים לבדוק. ואין הצדקה. זאת הטענה שלי. או במילים אחרות, כפי שעשיתי, קבעתי את כותרת ההרצאה, אז למה מאדים? אז אני רוצה להראות לכם מספר איורים מעניינים ולסכם את דבריי. אז כאן אתם רואים, ואני אדגיש את זה, איורים של הנחיתה של אדם על המאדים בשפע רב. אז הנה לכם קבוצת מחקר על המאדים. אני אזכיר את העובדה שכאן אתם רואים את השלבים השונים של שנדרשים לפני שנוכל לטוס למאדים, וכפי שאני מסמן עכשיו, כל הפריטים הללו חסרים לנו עדיין כדי להגיע אל המאדים. זאת אומרת, טכנולוגית אני מדבר, אין לנו עדיין את מרבית הטכניקה שנדרשת כדי להגיע למאדים, על כך אני אדלג. ובהינתן העובדות האלה, מדוע נמשכים הדיבורים? או מה אנחנו יכולים לעשות כדי באמת להגיע למאדים מתישהו? התשובה פשוטה מאוד. נאסא חייבת אתגר ארוך טווח. כפי שאמרתי, צריך להסיק את אותם אלפים של מדענים, וצריך לקבל את התקציבים מנאסא. אז פעם זה לרכוש אסטרואיד ולהביא אותו לקרבת הירח, פעם זה טיסה למאדים, כשזה לא כל כך ריאלי, אז משנים את זה לטיסה לירח. כל הזמן צריך פרויקט שהוא אוטוטו, שהוא קרוב, שאנחנו עובדים עליו. מה כן יכול להביא להאצה של הטיסה למאדים? אז קודם כל, חידוש המאבק הבין גושי, בין ארצות הברית לרוסיה, כמו בשנות ה-60, כי זה מה שהביא אז אסטרונאוטים למאדים. לירח. עוד לא למאדים. אולי שיתוף פעולה בין המעצמות. כלומר, ארצות הברית ורוסיה ישנסו מותניים וינסו יחד ליצור את הפתרון הזה. אני לא יודע, סיכוי קלוש מאוד בהינתן המצב הגיאופוליטי העכשווי. מה שאולי יכול לשנות את התמונה, זאת פריצת דרך טכנולוגית. כי ראו, אנחנו מחכים, מה יהפוך את הטיסה הזאת לאפשרית? אם במקום לטוס 26 חודשים הלוך ושוב למאדים וחזרה, הטיסה תימשך הלוך ושוב 8 חודשים. כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים פריצת דרך טכנולוגית באמצעי ההנאה בעין, אמצעי ההנאה בחלל. יש לנו המון מעבדות, לא לנו, לאמריקאים, שעובדות על הנושא הזה, כי הן מקבלות תקציבים גדולים מאוד, אין עדיין פריצת דרך. כי כשיש פתרון טכנולוגי, הוא לא ישים כלכלית, הוא מאוד יקר, וכשיש לנו פתרון שהוא כלכלי, הוא לא נותן לנו את המענה הטכנולוגי. עובדים על זה. אין לדעת מתי תבוא פריצת הדרך. אם היא תבוא, המאדים יהפוך להיות יותר ריאלי. יותר ריאלי. אז אנחנו עדיין לא יודעים מתי זה יקרה עם בכלל. אז מה נותר לנו? נותרו לנו איורים יפים. אז הנה לכם, האסטרונאוט האמריקאי הראשון יורד מכבש החללית אל קרקע המאדים, מציב את הדגל האמריקאי על הקרקע. שניים מאנשי המשלחת עומדים ליד המאדים,
רכב המאדים, לבסוף המשלחת כולה על הקרקע, והנה לכם כמה איורים, אני מדגיש שוב איורים של הביטת על פני המאדים, ויש הרבה מסרים שאני רוצה להעביר כאן, כי לא פעם כשאני דיברתי על הנושא הזה, הואשמתי בכך שאני רוצה, שיש לי יצר דיכוי של היוזמה האנושית ושל החזון האנושי. לא. אולי הם נולדו שם, אני לא יודע. אז אני טוען הפוך בדיוק. אני טוען שחזון ודמיון הכרחיים כדי שאנחנו נגיע נגיע לפריצות דרך טכנולוגיות, הנדסיות, מדעיות. קארל סגן אמר, במקום כלשהו, משהו בלתי רגיל מחכה להתגלות. זה בעצם המוטו שמלווה את המדע בכלל. אנחנו רוצים לגלות, רוצים להגיע, רוצים לפרוץ דרך. אבל, ועוד משהו, המין האנושי התקדם אך ורק בזכות חולמים וממציאים. אנשים שלא נתנו למגבלות של תקרת הזכוכית הטכנולוגית או הרעיונית לעצור אותם. אבל חייבים להיות ריאליים. אי אפשר להתעלם מהעובדות הפיזיקליות. כי מה לעשות? יש פיזיקה בחוץ. יש קרינה, יש חוסר כבידה, יש בעיות שאנחנו לא יכולים. אפשר להגיד, אנחנו מחר נהיה אילון מאסק, ב-2021 נגיע למאדים. לא נגיע למאדים. כי כל עוד לא ניתן מענה לבעיות הטכנולוגיות, לא נגיע לשם. ובינינו, ציורים יפים הרבה יותר זולים והרבה פחות מסכני חיים מאשר טיסות חלל בפועל. אני רוצה לסיים בשני דברים. אחד ביוזמתי ואחד כי התבקשתי. מה שאתם רואים כאן, זאת הבעיה האמיתית שהמין אנושי צריך לתת את דעתו עליה. הפס הכחול הדק הזה, זאת האטמוספירה שלנו. אם הקוטר של כדור הארץ הוא 12,765 קילומטר, אז האטמוספירה שלנו כולה 100 קילומטר לערך מפני הקרקע. זה הכל. ואתם יודעים מה? המין האנושי בהתלהבות הורס את האטמוספירה הזאת. במה שמכונה ההתחממות הגלובלית או שינויי האקלים. ומה אנחנו עושים? כמין, כקולקטיב, תומנים את הראש שלנו בחול ואומרים, אין בעיה. זה ייפטר. חברים, זה לא ייפטר. אם אנחנו לא נפתור את זה, זה רק יחריף וילך. וזה אקוטי לקיום של הילדים שלנו והנכדים שלנו על כדור הארץ. עזבו מאדים, אנחנו צריכים לפתור את הבעיה הזו. אנחנו חייבים לפתור אותה. כי אם לא נפתור אותה, החיים פה על פני כדור הארץ יהפכו להיות בלתי נסבלים. אז זה קצת יותר דחוף מאשר החיים על פני מאדים, ובכך אני מודה לכם מאוד. ו... כפי שאמרתי, התבקשתי על ידי המארגנים, ואני עושה זאת. במצגת המקורית שהעברתי כאן לפני 7 שנים, היה סרטון אחד שמאוד מאוד זכה לפופולריות על ידי הקהל, מאוד אהבו אותו, וביקשו שאני אחזור עליו כאן. אז אני אקדים ואומר שכשאסטרונאוטים פוגשים קהל, הם נשאלים הרבה שאלות על ידי הקהל, אבל בין יתר השאלות, מה אתם אוכלים בחלל? איך אתם מתרחצים בחלל, והשאלה שחוזרת הכי הרבה, איך אתם הולכים לשירותים בחלל. אז כדי לענות על השאלה הזו, אני אבקש מהאסטרונאוט האמריקאי להגיד לנו איך הולכים לשירותים בחלל. אז בואו נראה אותו כאן ונגביר את עוצמת הקול, ושימו לב לדבריו, כי יש לו הפתעה גדולה בסוף הדברים שלו. Somebody shut off gravity, it would be a mess. And you'd float off the toilet. So when we designed our space toilet, first it has to have a seatbelt on it to hold you down. And then we decided to separate solids and liquids because they're easier to store that way. So we just have a tube that you pee into and it has air pulled into the tube. So it's not a big deal. For the women, there's a cup fits up against them. For the guys, it's just like a little funnel. You just pee into this tube, and it goes into a sewage tank. But the solids that come out of your body, that's a harder problem to solve. And it's an important medical one, because on Earth, everything falls on the floor. But in space, it's going to float around. So it'll really make you sick
If you re-ingest something that came out of your body, it will really make you sick. And we can't afford to get that sick. So we designed a toilet that instead of gravity pulling everything into the toilet, it has air flow. There's air pulled down into the toilet. Sort of windy when you're sitting there, but it pulls everything out of your body. Everything that comes out of your body gets pulled down into the toilet by the air. And then in the storage tank, we just expose that to the vacuum of space. So it basically just freeze-dries everything. So it kills all the bacteria so that there's no smell. And then we just store it. And then when you have a whole bunch of it stored, we put it in a little unmanned supply ship, and we undock it, and it burns up in the atmosphere. So the next time you see a beautiful shooting star, that's what it might be. אז תודה רבה לכם, ואם יש שאלות, תודה. אם יש שאלות, אני אשמח לענות. מה זה? צריך להם לכפות את הבוקר. יכול להיות שהפתרון, הבעיה של... אתה יכול להדליק כבר שאתה אור? להדליק את האור. הפתרון לשיגור אנשים המאדים יכול להיות שיפתחו בני אדם מלאכותיים. השאלה הייתה, האם יכול להיות שבני אדם, שהמין האנושי יפתח בני אדם מלאכותיים, כלומר ביונים כאלה, ואז הם לא יסבלו רובוטים. רובוטים אין בעיה, רובוטים יש לנו כבר היום. יכול להיות, אין לי תשובה על זה, אני לא יודע. artificial intelligence זה דבר טוב מאוד. אם יהיה לנו artificial intelligence, נוכל אולי לעשות את זה. אני לא יודע. כן. האם אפשר לפתח חללית שיש לה שדה מגנטי, ואז החלקיקים לא יתפרקו ולא יפגעו? כן, אפשר. אם למשל אנחנו נעלה אל החללית גנרטור, שייצר שדה חשמלי, זאת אומרת ייצר חשמל, שדה מגנטי, כבד, דורש דלק, אנחנו לא מסוגלים עדיין לעשות דבר כזה. בעתיד, אולי אם נוכל לבנות חלליות גדולות מאוד וכבדות מאוד, נוכל לעלות גנרטור שיוכל לייצר שדה חשמלי, שדה מגנטי מסביב לחללית. כרגע אנחנו לא יודעים לעשות את זה. אנחנו יכולים גם להגן כנגד קרינה. איך? אם נבנה חללית עם דופן של מטר עופרת, או מטר מים לצורך, מים יכולים לעצור גם קרינה. מטר מים, האופי. אבל היא תשקול כל כך הרבה, שאיך מוציאים אותה מכדור הארץ. דרך אגב, לא הזכרתי בכלל את כל הנושא של תוצרת טרייה בטיסה למאדים ומים, כי היום, רק לסבר את האוזן, אני אגנוב עוד דקה, היום לסבר את האוזן, כל חודש עוגנת בתחנת החלל הבינלאומית, חללית מטען עם 3/4 טון מים. לא בשביל הרחצה שלהם, הם מפרידים בשיטה שנקראת אלקטרוליזה את המים, לחמצן ומימן, את המימן משחררים לחלל, ובחמצן משתמשים לנשימתם. אז מה נעשה בטיסה למאדים? אנחנו נשלח להם לידם חללית דוד, עם מאות טונות של מים שתטוס לידם, ונרדוף אחריהם עם חלליות של מלפפונים ועגבניות? אין לנו פתרונות. צריכים להיות ריאליים. אי אפשר להתעלם מהפיזיקה. אי אפשר להתעלם מעובדות החיים. אז לכן, אני חושב שבנאסא מבינים את זה, והיום המגמה כבר לא נקראת מרס פרוגרם, אלא מון טו מרס פרוגרם. בואו נגיע לירח, נקים שם התיישבות, who knows when, ואז משם נמשיך למאדים, וזה גם הגיוני יותר. לא ששכחנו משהו על הירח, דרך אגב. מבחינה מדעית זה חסר כל ערך. כן. בבקשה. נכון, זאת שתהיה ליד הירח. ליד הירח. כן, אז לגבי התחנה החדשה שרוצים להקים, דרך אגב, זה אחרי שלא אני מספיד, אלא נאסא ושותפיה מספידים את תחנת החלל הבינלאומית, את ה-ISS, אז התשובה היא, תיכנסי לערך הזה של התחנה החדשה שרוצים להקים ליד הירח, ותקריא את ההערות של המדענים. כל המדענים, כמעט ללא יוצא מן הכלל, קוטלים את התוכנית הזאת, קוטלים את האפשרות של הקמתה,
כולל חלק מהמתכננים שלה. הם אומרים שזה לא פיזיבילי, זה בלתי אפשרי, אין הצדקה, זה לא ישרת שום דבר, בטח לא תתיס... 150 מיליארד דולר נוספים? אולי, אני לא יודע, אני באמת לא יודע. נראה לי ש... מה? מה ישראל עושה בכלל במקום? או, ישראל היא מדינה נפלאה. היא שולחת את בראשית לירח, ובזה גומרת את חלקה. תראה, אנחנו לא חלק, אני מקווה שעניתי לך, אני פשוט... נכון. חלקית, חלקית. משום שאי אפשר לחיות בתוך חליפות הגנה. את יכולה לחיות כמה שעות, את יכולה לחיות חצי יום, אבל את לא יכולה לחיות ככה חודשים. זה בלתי אפשרי, אנחנו בני אדם, אנחנו לא... איזה ייצור ביוני כזה שיש לו קליפה חיצונית, איזה אקזוסקלטון. אנחנו לא כאלה. אז בדיוק מה שאני אמרתי, אם נשים שם, נייצר שם שדה מגנטי חזק, שיעדוף את החלקיקים. אבל אנחנו לא יודעים לעשות את זה, כי זה נורא כבד. זה גדול וכבד. עוד לא יודעים, אולי פעם נדע. כן. התשובה לזה היא פשוטה מאוד. נגמר המאבק הבין גושי. הגענו לירח מלכתחילה כהוכחת התכנות טכנולוגית של ארצות הברית. זה היה אתגר שהנשיא קנדי נתן לחברה האמריקאית, אנחנו ננחית אדם על הירח לפניהם, הם הסובייטים, והם עשו את זה. ואז ברגע שהם הגיעו לירח, נגמר המאבק הבין גושי, ברית המועצות קרסה, איבדנו עניין בירח. הסינים דרך אגב, הסינים עומדים להגיע, לא רק שהם כבר הגיעו לירח, לא רק שהם הגיעו לצד הנסתר של הירח, הנחיתו שם חללית בקוטב הדרומי, שממנה יצאה גשושית נחתת שנוסעת על פני השטח, אלא שהם כל כך חכמים, הרי אם הנחתת נמצאת בצד הנסתר, איך היא תתקשר איתנו? אז אם אתם כדור הארץ, וזה הירח, יש תחנת ממסר, חללית סינית שמקיפה את הירח בצורה כזאת, יכולה גם לתקשר איתכם, גם עם החללית הזאת. החללית שנחתה מתקשרת עם תחנת הממסר, והיא מתקשרת עם כדור הארץ. ככה שהם מתקדמים מאוד. יש להם תוכנית אמיתית להנחית אנשים על הירח. ואני בכלל לא אתפלא אם הראשונים שיחזרו לירח יהיו סינים. לא אמריקאים, לא אירופאים, לא רוסים, סינים. הוכחת התכנות טכנולוגית. אין שום הצדקה, לא מדעית ולא אחרת, לנחיתה, לא איבדנו שם כלום. אליום 3. אליום 3, בסדר. בואו נתחיל לחצוב אליום 3. אז מה, הם יתחילו לשנע סינים לירח? לא נראה לי. לא נראה לי. טוב, תודה רבה לכם.